האירוע הזה הוא הכרזה לעולם על האותות והאזהרות. אזהרות שהקהילה הנאמנה אחראית להודיע על הרגע הנבואי שאנו חיים בו כעת. כקהילה אנו מופקדים על המשימה הזו. הסימנים שיוצגו כאן במהלך אירוע זה מצביעים על בואו המפואר של האדון ישוע, וזו המילה. המילה מרנטה. המילה מרנטה מורכבת מהמילים מרן ואתה, שפירושו אדוננו בא. הללויה. פולוס מדבר על מילה זו בראשונה לקורינתים, פרק ט"ז, פסוק 22. הוא אומר, אם אין מי שאוהב את האדון, יהא ארור. והוא מסיים באומרו, מרנטה. אנו רוצים להראות בחלק הראשון הזה כמה סימנים והזהרות שהמקרא אומר לנו, גם בברית הישנה וגם בברית החדשה, בספר ההתגלות, שנכתב על ידי יוחנן ובשירותו של האדון ישוע, כאשר הוא היה נוכח איתנו על האדמות. אלו כמה אירועים המשמשים אזהרה, המושכים את תשומת הלב של העולם להתרחשות של עובדות כמו אלה שאנו רואים ביום שאף אחד לא שוכח. ב-11 לספטמבר 2001, במגדלי התאומים ובפנטגון. באותו היום, אומר לנו צפניה, יום עברה היום, ההוא, יום צרה ומצוקה, יום שואה ומשואה, יום חושך ואפלה, יום ענן וערפל, יום שופר ותרועה, על הערים הבצורות ועל הפינות הגבוהות. עבורנו, הסימנים הללו הם סימנים נבואיים, שמובילים אותנו לרגע שעליו אנחנו רוצים לדבר כאן, שהוא רגע ההילקחות של הקהילה. אנו עומדים על ההבטחה שישוע ישוב בקרוב. אנו זוכרים שבאירוע הראשון זה הוצג נושא הבעיות הגיאופיזיות המוזכרות בספר ההתגלות, פרק ח', שמשוחררים בתקיעת השופר. הטקסט מציג התרחשות דרמטית ומעניינת מאוד, כי בנצח הזמן לא רץ, אבל הכתובים אומרים לנו שיהיה רגע, תקופה. תסתכלו על זה, בספר ההתגלות ח' 1, הייתה דומייה בשמיים כמחצית השעה. אז זו ההתרחשות הדרמטית בנצח, התערבות אלוהית שתסמן את תחילתם של אירועים רבים עם שינויים ותמורות במלאכת הבריאה. אז אנחנו הולכים להסתכל במהירות על קול השופר. הבה נתבונן במלאך הראשון שתוקע בשופר. התגלות פרק ח' פסוק 7. והמלאך הראשון תקע בשופר, ושליש העצים נשרף. ואז אחים שלי, כבר יש לנו השפעות של צלילי השופר הזה. זה כבר נשמע. האמזונס רושם 21,600 שריפות ב-2021.
כך פורסם ב-2024. זה הגיע לרמות הקשות ביותר ב-26 השנים האחרונות. זה ב-G1, יש לנו כאן נציגים מגלובו, UOL, יש לנו כאן נציגים שלהם. האמזונס הגיע למספר C של התפרצויות שריפות, כך דווח בספטמבר ובפברואר השנה. עדיין על נושא השופר הראשון בשנת 2024, קוריירו ברזיליאנה, שגם הוא איתנו כאן. פורטוגל סבלה משריפות יער שהתפשטו במרכז ובצפון הארץ עם יותר מ-100 שריפות פעילות. פורטוגל מכריזה על מצב פורענות. מכון הומניטס הרואה הראה כותרת מעניינת מאוד המאששת את דבר אלוהים. שריפות יער גרמו לשליש מאובדן היער העולמי בין 2001 ל-2019. נעבור לשופר השני. המלאך השני תקע בשופר, התגלות ח'7, ואומר לנו הפסוק, וימות שליש הברואים אשר בים. תראו את העיתון הזה, אחים שלי, של האוקיינוגרף ז'אק קוסטו. הוא בילה כחודש בים במחקר, והגיע למסקנה ש40% מהיצורים החיים בים ב-50 השנים האחרונות כבר נעלמו. זה היה ב-1970. או גלובו פרסם דיווח לכבוד חגיגת 50 שנה לדיווח החדשותי הזה בשנת 2020, ואמר שהקהילה המדעית עדיין מודאגת מאוד. מדוע? כי השפעות השופר הראשון נמשכו, ועתה נשמע גם השופר השני, זבל בים. זבל בים. קו החוף מכוסה באלפי דגים מתים ביפן. פורטל החדשות של טרה מראה לנו. בואו נמשיך הלאה. לשופר השלישי. ויתיפול מן השמיים כתוך לפיד בוער, ויבוא על שליש הנהרות ועל מעיינות המים, ושם המלאך ההוא לענה. ואז נראה ונזכור ב-1986 התאונה הגרעינית הגדולה בהיסטוריה. הנה חדשות BBC מראה את התאונה הזו עם השלכות של זיהום עולמי. ו-CBN המקושר לגלובו מציג שליש מהנהרות של הפלנטה המזוהמים. כך מגלה מחקר חדש של האו"ם. המפעל הגרעיני הזה נמצא בצ'רנוביל. צ'רנוביל נמצאת בצפון אוקראינה, והשם הזה באוקראינית פירושו מר. והטקסט המקראי אומר, והמים הפכו לענה, הם נעשו מרים. אז אחים רואים את הקשר הנבואי עם העובדות מהמתרחשות בימינו. תהללו את שם אדוני. השופר הזה נשמע. ויתקע המלאך הרביעי בשופר, ותוקע שליש השמש, ושליש הירח, ושליש הכוכבים. אנחנו רוצים להזכיר לכם, אחים שלי, שהשופר הרביעי הזה, זה יהיה הרגע שבו הוא יישמע, זה יהיה רגע ההילקחות של הקהילה. פאולוס אומר לנו שבשופר האחרון המתים במשיח יקומו ראשונים. אנו החיים נשתנה ונתאפס באוויר יחד איתם. אז מבחינתנו השופר הרביעי הוא השופר האחרון, אבל הוא כבר התחיל לתת כמה סימנים. תסתכלו כאן, ישוע אומר גם בדרשת הנבואה שלו את זה. אבל רציתי להראות משהו, אחים שלי. עכשיו ממשיכים במהירות למה שישוע אומר במתי כ"ד, לוקאס כ"א ובמרקוס י"ג. אלו 3 פרקים המדברים על הדרשה הנבואית של ישוע, שם הוא מציג סימנים המשמשים לנו כקהילה נאמנה להבחין ברגע שבו ישוע ישוב. ותשמעון מלחמות ושמועות מלחמה, כי יקום גוי על גוי וממלכה על ממלכה.
האדון גם אמר, ויהיו רעבון, רעב. נזכרנו בפסגת ה-G20. זה קרה רק לאחרונה בנובמבר בריו דה ז'נרו, שם הדאגה הגדולה של מנהיגי העולם וממשלות העולם הייתה עם הסביבה, עם הרעב, עם מה שקורה על הפלנטה שלנו. ישוע גם אמר, ומגפות. מי לא זוכר את העולם על ברכיו בגלל המגפה הזו? מגפה שהרסה את האנושות כולה, COVID-19. לא רק אנחנו כבני אדם נורמליים, אלא גם הקהילה המדעית וכל מנהיגי העולם. מגפות. ויהיו, המקרא אומר, רעידות אדמה במקומות שונים. היו לנו רעידות אדמה בסוריה וגם בטורקיה בשנה שעברה. תסתכלו בתמונות. סימן נוסף שאנו רוצים להזכיר, אחים, סימנים על השמש ועל הירח. אם הם יכולים להקרין את השקף הזה, שהוא חור בגודל של 60 כדורי ארץ יופיע בשמש. או גלובו פרסם את החדשות האלו. יש לנו כאן כתם שמש מוזר שמדאיג מדענים, כי הכוכבים, בנוסף לנקודה זו על השמש, יש לנו גם סימנים בכוכבים. הם נעלמים ללא עקבות. ואני רוצה לסיים את המסר שלי ולומר שעבורנו יש סימן נבואי שנאמר על ידי ישוע. הוא אומר במעתיק כ"ד 32, אתם יכולים לקרוא איתי, לימדו, אבל נקרא יחד, לימדו ממשל התאנה, כשענפיה מתרככים ועליה פורחים. אתם יודעים כי הקיץ קרוב. כך גם אתם, כאשר תראו את כל אלה, דעו כי קרוב הוא על סף הדלת. הללויה. הפסטור ירחיב בעניין הזה של ישראל, אבל הסימן הזה עבורנו הוא הבא. התארגנותה של ישראל כאומה ב-1948 היא סימן נבואי שישוע בפתח. וברצוני לסיים באמירה, ונקרא יחד את ספר הנביא יואל, פרק ב', פסוק 1. תקעו שופר בציון, והריעו בהר קודשי. ירגזו כל יושבי הארץ, כי בא יום אדוני, כי קרוב. כי קרוב, ירושלים. em sonho encantador. Dia eu vi Jerusalém e o templo do Senhor. Ouvi cantar crianças e em meio ao seu cantar rompeu a voz dos anjos do céu a proclamar. Céu
אחים, ידידים, אנחנו במשתה. הקהילה, יש לה מחויבות. זה לא קיים כי זה דת. וכשמדברים על זה, כל דת היא טובה, בלי יוצא מן הכלל. אבל הקהילה, יש לה משימה. זמנה נקבע באופן נבואי. זו לא שאלה של להגיד, זה יהיה היום, זה יהיה מחר, אף אחד לא יודע. הכתובים אומרים שאיש איננו יודע את היום או השעה על בוא של אדון ישוע. זה נהדר, כי זה נותן לאנשים זמן להתכונן ולכל אדם לבצע את הבחינה העצמית שלו. זה נושא חשוב מאוד. אנחנו לא רוצים שמישהו כאן ירגיש נבוך להיות כאן, כי המטרה שלנו כאן היא לא... אנחנו לא רוצים לקחת אנשים מאזור הנכות שלהם, בין אם היא דתית, רוחנית, משפחתית, שום דבר מזה. אף אחד לא צריך לשנות את הכתובת שלו בשביל שום דבר. הברכה בחיים היא באדם, ויותר מתמיד, האדם בנפרד. הוא צריך לקבל את ההחלטה שלו, אינדיבידואלי, כי זה דבר האדון אומר, כל אחד. זה לא השלם, השלם הוא הקהילה, זה מה שיש כאן. אבל כל אחד מאיתנו ייתן דין וחשבון על עצמו לאלוהים. אבל כרגע אני רוצה לחזור לכאן לנושא שלנו, ואנחנו מתייחסים עכשיו למילה לישראל, הכתובים, דבר אלוהים, מצביע על משהו זמן נבואי. זה יחול על כולם כאן. למאמינים, לא מאמינים, מי שיהיה, ליהודי, מי שיהיה. תראו, יש פרויקט, יש תוכנית, אלוהים תכנן תוכנית, תוכנית זו מתממשת על פני תקופה של 6,000 שנה, אפשר לומר. טוב, אבל לפני 6,000 שנה הייתה תקופת הדינוזאורים. אנחנו לא מדברים על דינוזאורים, וגם לא על הרעיון שקופים הפכו לאנשים. אנו מדברים על התוכנית שאנחנו שייכים אליה, שאנחנו אנשים. אנחנו כמובן לא נגד קופים, אבל אנחנו גם לא יכולים לפגוע בהם. רק תראו. עבורנו מה שחשוב זה 6,000 שנה. זה הזמן שיועד לעבודת הבריאה. בהיבט הזה, זה לא יסתיים כי יש עדיין 1,000 שנים שנקרא מילניום. אז בואו נסתכל כאן על השקף של גזע העץ הזה שאתם רואים שם. זה כאילו היה היסטוריה של העולם. ובסיפור הזה אלוהים הפריד בין שני היבטים. הוא התמקד בשני פרויקטים. האחד עבור ישראל שאין לנו מה לעשות איתה, והשני עבור הקהילה. אבל ישראל נמצאת בפרויקט, לא משנה אם זה נכון או לא נכון, אבל זה בפרויקט וזה נבואי. ואני מדבר עכשיו לישראל. יש קריאה לישראל שאנו דנים בה כאן. ובעברית המילה היא שמה, שפירושה שמה ישראל. יש כמה הצהרות מקראיות כאשר הביטוי הזה מוזכר. וישראל היא המניע המרכזי שלה. שמה ישראל, כי ישראל לא רצו לשמוע בקול האדון. אבל הבעיה, הרצון, הצורך של אלוהים בישראל, הוא שישראל ישמעו בקולו. בואו נמשיך הלאה. אז הביטוי שמה ישראל הוא הרגע בו אנחנו חיים כעת. אז כשישראל נקראת להבין את הרגע הזה כי היא לא הבינה אותו. ספר הכתובים הוא נותן 3 חלקים, תקופות זמן. אז התקופה הראשונה 2,000 שנה נמצאת שם מאדם עד אברהם. יש התחלה, השורשים, ואז עוד 2,000 שנה מאברהם לישוע, ותקופת הקהילה
2000 שנה. אז מה אנחנו אומרים? שעת הקהילה מגיעה לקיצה, זהו. העולם עומד להיגמר, זה לא הבעיה שלנו. ישוע יבוא לקחת את הקהילה, זה בסדר, אבל זמנה של הקהילה אוזל, ובגלל זה נקראנו. כשאנחנו אומרים מרנתה, אנחנו לא דת, אנחנו אומרים מרנתה, האדון ישוע בא. זה ביטוי שכל מאמין צריך להזכיר, הכוונה היא לומר שישוע מגיע. בוא אדוני ישוע. כולם צריכים להגיד את זה, זה הכרחי. אבל למה? כי יש עולם שלא שם לב, אז אנחנו עושים את זה כמה שיותר. אנחנו אולי קבוצה קטנה, אבל אנחנו עושים את זה מה שלנו לעשות. הרגע הזה הוא לא כדי לדכא אף אחד ואנשים ייתנו את דעתם. אני חושב שזה צריך להיות ככה. תראו פה, כבר אמרתי את זה פעם אחת. אני אגיד את זה שוב, אתם לא צריכים להחליף עמדה. הבעיות הן לא בעמדות וגם לא במנהיגים, הן רק במוח. העולם מושחת, אבל זו לא הבעיה רק עבור ישראל. בוא נלך לישראל. הזמן הוא בערך 2000 שנה. כשאנו מגיעים לשם, בסוף שבו אנחנו רואים אשכול הנביאים, ספר הכתובים בברית הישנה, כאשר הוא מצביע על ישראל, הוא משתמש בדמות עץ התאנה. ועבור הקהילה, כבר בברית החדשה, זה הגפן. זה הגפן שמייצר את היין. אז תקופת הקהילה היא היין של חג השבועות, שהוא שפיכת רוח הקודש, שהיא דמות רוח הקודש. אז התקופה הזו מסתיימת, אבל בתמורה יש את הנבואה על ישראל. זה נבואי. אין טעם לשנות. ישוע, שירותו של ישוע היה לפני 2000 שנה. הוא ביקר את האנשים, הוא נולד שם, הוא היה הנביא מנצרת שבגליל, הוא היה מוכר היטב. ונבואתו, מתי כ"ג 37-38, נקרא ירושלים, ירושלים, ההורגת את הנביאים והסוקלת את השלוחים אליה. כמה רציתי לאסוף את בנייך כמו שהתרנגולת מאספת את אפרוחיה תחת כנפיה, ולא רציתם. אבל תסתכלו בנבואה למטה. הנה, ביתכם מושאר לכם שמם. ואז התייבש. ישראל התייבשה, העץ כבר התייבש. לאחר שהיא התייבשה, ב2000 שנה, נכנסה קהילה במקום ישראל. האם זה מובן? הקהילה עוזבת וישראל ממשיכה. זה יימשך, וזו תקופת הצרה הגדולה, כי הם הכחישו את ישוע, הכהן הגדול. לאחר מותו של ישוע, אמר, דמו עלינו ועל בנינו, דמו עלינו, דמו, ומשם לכאן לא היה להם שוב שלום. עם הרדיפות הגדולות והכל, ירמיהו הנביא, שעוד מעט אדבר עליו, הוא בוכה ומתאבל, כי בא המוות דרך חלונותינו. טיפס דרך החלונות. איך נשדדנו? אפילו פגרי בני אדם יפלו כפסולת בשדה פתוח. זה קרה. כל הגופות היו גללים, אבל העם לא חזרו בתשובה, ואלוהים מנהל איתם שיחה, שזה לא שלנו. לשיפוט שלנו אין ערך. אנחנו צריכים לדאוג לקהילה. זו הדאגה שלנו, כי אנחנו שחייבים לתת דין וחשבון לאלוהינו. אבל הנה ממשיכה הנבואה. כי יבואו ימים עליך, ואויביך יקיפו עליך סוללת, ויקטרו אותך, ויציקו לך מכל צד, וירסו אותך ואת בנייך אשר בקרבך, ולא ישאירו בך אבן על אבן. בשנת 70 לספירה נכנס טיטוס, הרס, סיים הכל, העם עזב, התאנה התייבשה. זה נבואי, זה הדאגה הגדולה שלנו. זה לא כדי להפחיד אנשים, זה אומר שהעובדות, ההתרחשויות, הן נבואיות. הקהילה חייבת להיות נבואית, וכשהיא מפסיקה להתנבא, היא פשוט לא מצליחה למלא את משימתה. אז זהו צד נבואי אחד. יש דרכים אחרות להתנבא, אבל כאן עלינו ללכת ישר ולעניין, כי העובדות ברורות ונראות לעין.
ככה זה. אבל אז מגיעה נבואה אחרת. שם במתי כ"ד 32, כשהנפיה מתרככים ועליה פורחים, אתם יודעים כי הקיץ קרוב. כך גם אתם, כאשר תראו את כל אלה, דעו כי קרוב הוא על סף הדלת. בעצם מה קרה? למה ישראל הפכה? האם הם לא זכו בארץ? האם הם הפסידו אותה? לא, ישראל התארגנה לכדי עם, בעיה נבואית. אם הארץ היא שלהם, אם היא לא, אין לנו שום קשר לזה, אבל תראו, אחים שלי, עלינו להבין את הדאגה שלנו, וכל אלה שמקשיבים לנו בזמן הזה, זה בסדר. האם אתם בסדר? אבל תקשיבו, תתכוננו, תכינו את עצמכם לפגוש את אלוהיכם, זה הכל. אתם לא צריכים הרבה אנשים כדי להתכונן איתכם, זה אתם לבד. רק תראו, ישראל לא יודעת את זה. ועכשיו אני מעביר את זה לישראל. שמע ישראל. שמע ישראל. התוצאות של הנאציזם, האנטישמיות, הכל היה עליהם. כי הם רצו את זה. הכהן הגדול דיבר על קורבנו של ישוע באומרו, דמו עלינו ועל בנינו. אחים שלי, הקהילה לא יכולה לעשות זאת. הקהילה לא יכולה. ישראל עשתה את זה, והתוצאה שם. אחים שלי, חברים שלי, עכשיו תורנו. אנחנו הולכים לדבר על משהו שקורה, שכולם יודעים עליו. אנחנו לא צריכים להגיד את זה, העולם במשבר. בעולם תמיד היו משברים. אבל היום יש לנו משבר אחר. הגידול באוכלוסייה, ההתעלמות ממציאות הדברים. אז יש היפוך ערכים שאף אחד לא מבין למה. אבל זה גם מורגש שיש משהו כמו ענן אפל על העולם שבו כל מה שלא בסדר הוא נכון וכל מה שנכון הוא לא בסדר. אז יש ענן אפל עד כדי כך שהמוסדות נרגשים. כשאנחנו שואלים אנשים את זה, הם שואלים כאן בברזיל, לא, זה בכל העולם. זה נבואי. זה לא ישתנה. אף אחד לא יברח החוצה לאמצע הרחוב ויאמר, אתם צריכים לשנות, אתם תשתנו. אין דבר כזה. האחריות היא אישית. כולם יעזבו מכאן וכל מי שמקשיב לנו ייקח אחריות אם ירצה. יש שיגידו, אני טוב, זה בסדר, זה בסדר, זו הבעיה. אבל אנחנו חייבים לומר כמה דברים, את זה צריך לומר. אז היום, בסיכום המקראי של המצב, אתם רוצים לראות את הנביא חבקוק. אנחנו יכולים להעלות את זה? ותעשה האדם כדגי הים, כרמס לא מושל בו. זה העולם היום, כדגים שאין להם שליט עליהם. אף אחד לא מקבל את הממשלה, אף אחד לא רוצה את זה. הממשלה עושה כל מה שהיא יכולה לעשות, אבל זה לא טוב. אין סיכוי. שום מערכת לא מצא חן בעיני האדם, אף אחד לא מספיק טוב. אתם עושים הכל ואנחנו מרגישים את זה. במהלך חודש דצמבר אנחנו מתפעלים עבור הרשויות כל החודש. זה יכול להיות א', זה יכול להיות ב', זה יכול להיות מי שכן יש לו אחריות, וזה מייאש. חלקם מתייאשים בדרכם, אבל אחרים לא. בואו נמשיך. מה אומר הנביא? עד אנה אדוני שיבעתי ולא תשמע, אזעק אליך חמאס ולא תושיע. הממשלה השאירה אלפי אנשי מקצוע ברחוב. אתה יכול לעזוב אותם, מושל כפי רצונך. האלימות תימשך, נכון. מה עם העזרה? לא, אין עזרה. תקשיבו, יש רק אחד שיכול לעזור, וזה אלוהים. זה לא אומר שאתם יכולים להסתדר בלי משטרה. אולי זה אפילו יותר נוח, אולי יותר חסכוני, נכון? בואו נסתכל על הפריט השלישי. בתים רבים נמצאים במצוקה.
מי שאומר את זה הוא הנביא חבקוק. הבתים במצוקה. בואו נעצור כאן כדי לומר את הדברים הבאים. העולם זז מתחת למעשה לענן השחור הזה שכבר דיברנו עליו. אנחנו חיים במשברים. כל סוג של משבר, כל מיני. היו לנו חדשות. המושל היה מודאג מהשיטפונות, עם מה שמגיע מהטמפרטורה. מה שאנחנו הולכים לעשות הלאה, הייתי רוצה לדעת מה אתם עושים, מושלים, מה קורה שם, כי זה לא קל, אבל זה משבר. רעב, צמא, כבר הזכרנו את כל מה שיש, אבל המשבר הגדול ביותר הוא של הנשמה. אתם יודעים למה? לאדם אין תרופות נגד זה. הוא רוצה לקשור את עצמו למישהו אחר, לקבוצה, אבל זה לא עובד. זה משבר של הנשמה. זה האדם עם אלוהים. או שהוא לוקח קצת זמן בשביל זה. הנשמה, אומר המזמור, צמאה לאלוהים חיים. זה אלוהים שחי, זה לא אלוהים שאנחנו רוצים לפעמים, אלא האלוהים שלנו. אתם יודעים למה נשמה צמאה אליו? כי הנשמה היא בת על מוות, הבנתם? אז היא ניזונה רק מדברים של הנצח, ובגלל זה אנחנו מראים את זה שזה מאוד חשוב. הקהילה, האמונה, צריכה לנוע במובן הנבואי, לספר לאנשים שהולכים לאספות. כל אחד עושה את זה איך שהוא רוצה, זה הבעיה שלהם. אנחנו לא צריכים לתת דעות משלנו. בואו נהיה דוגמה, פשוט לא נשפוט אחרים. אבל מבחינה נבואית, הקהילה היא צריכה להיות נבואית. אבל מהו הנבואי? זה מה שבא מהנצח. זה לא עובר דרך האדם. משברים, אם כן, הם קיימים. האמונה הקיפה את עצמה בפילוסופיה ובתיאולוגיה. זה בסדר, אבל אז אפשר לשאול, האם פילוסופיה היא חטא? לא. האם פילוסופיה היא קסם? פילוסופיה היא דבר הכרחי. אדם עם היגיון שלו, בהיותו פילוסוף, זה עובד היטב. אבל הפילוסוף הוא בן הזמן. הוא חושב על דבר אחד. אבל מישהו כבר חשב על משהו אחר. אפילו אותם פילוסופים גדולים, ידועים, אף אחד מהם לא חלק את אותם דעות. תראו את אריסטו, הוא חשב בדרך אחת, אפלטון בדרך אחרת, סוקרטס אחרת. אז פילוסופיה כהוראה, כידע, זה קסם. אבל זה לא לוקח את האדם לגן עדן. זה מאבן את האדם, כי הוא נמצא בתוך התבונה שלו, ואפשר לשאול, האם זה רע? לא, ההיגיון טוב, הוא אנושי. אבל מה שבא מאלוהים לא עובר דרך החושים של האדם. יש מילה שנקראת סינפסה, שבה החושים שלכם כולם נלקחים למוח על ידי זרם חשמלי, ושם הכל מעובד, ומשם יש לכם את תשובת ההיגיון. ובגלל זה אתם לא יכולים לסמוך על ההיגיון. אתם לא יכולים לסמוך על זה. כאשר אתם מדברים באופן כללי על הבשורה, אנשים עשויים לומר שמבשרים, הבשורה היא ידע בסיסי של האמונה. הקהילה המוקדמת ותורת השליחים זו הבשורה. אז האדם לא יכול להישאר כפוף לרעיונות של אחרים. הפילוסופיה נכנסה לחיי הקהילה בכל עידן ותקופת זמן, בכל תקופה, והיא משנה משמעות. אז יש לכם היום, יש לכם נניח פילוסופיה אימפריאלית. הייתה להם פילוסופיה אימפריאלית, הייתה דבר אחד, ואז הגיעה הפילוסופיה הפיאודולית, אמונה הומניסטית. יש הרבה שונות, אמונה סוציאליסטית למשל,
התיאולוגים ספגו את כל זה, וזה נגמר. מדוע? פילוסופיה ותיאולוגיה באות מתוך ידע. זה שהוא כבר ידע. זה כמו מדע. מדע עוסק בידע. ואלוהים לא עשה דבר בסתר. אז פילוסופיה זה טוב. קראתם את זה. אהבתם את זה, נהדר. אבל התרגול שלו לא לוקח אתכם לגן עדן. אז הסיבה שלכם עבדה, זה עבד? אבל האם אתם צריכים את זה? אתם צריכים את זה. אבל מה שנאמר לא משנה עבור חיי הנצח שלכם. מדוע? כי הבשורה מתעלה ומראה לאדם שהחיים האלה קיימים, אבל שאלוהים אוהב את האדם בצורה כזו. כי כה אהב את האלוהים את העולם שהוא נתן את בנו יחידו, כדי שכל המאמין בו לא יאבד אלא ינחל חיי עולם. יש את הבחירה. הנה זה, כעת הניתוק מהדוקטורינה, אפילו הפילוסופים עצמם הבינו זאת. עמנואל קאנט למשל אמר שהאמונה היא תיאורטית. זו רק תיאוריה, הוא היה רציונליסט. זה מה שקאנט אמר. אתם תראו את ג'ון לוק אומר שאמונה היא דמיון. אני לא יודע מה עוד. לכל אחד יש הגדרה משלו. דקארט הוא בא אחרי הרפורמה הדתית והיה די מפחד ממה שקרה לסקולסטיות של ימי הביניים. הסקולסטיות של ימי הביניים היא שהביאה יחד עם הדת את כל התהליך עד לרפורמה הדתית של המאה ה-16. אם זה היה נכון או לא נכון, זו הייתה רק אמונה, זהו. אז אין על מה לדבר. אבל דקארט אומר, אתם מאוד מודאגים כי הסקולסטיות של ימי הביניים עסקה מאוד במטאפיזיקה, כי הם הבינו שמטאפיזיקה היא תוספת לעיקרון הפילוסופי כדי שתוכלו ללכת לגן עדן. למטאפיזיקה אין דבר כזה. מטאפיזיקה עוסקת בתופעות, הם סימנים, כלומר אתם יכולים לקבל למשל סוג של מטאפיזיקה אוטוסוגסטיה. אתם בסדר? נרפאתם? זה מטאפיזיקה. זו לא פעולת רוח הקודש. קדימה. אין דבר כזה. אז הבנו שכל זה הגיע. אז מה שקרה שהעולם אימץ, כלומר אמונה אידיאולוגית. זה תלוי באידיאולוגיה. אידיאולוגיה למשל של עמנואל קאנט הייתה דבר אחד. האידיאולוגיה של ניטשה הייתה משהו אחר. האידיאולוגיה של התיאולוגים הגדולים, תסתכלו כאן, האידיאולוגיה של התיאולוגים הגדולים לאחר הרפורמה הדתית. תקראו כמה פילוסופים כמו בולטמן, ברונר, קירגקור. אתם תראו שאין להם מה להגיד. פילוסופיה. ואז התיאולוג שלמד את הפילוסופיה של קאנט וניטשה, האם אתם יודעים מה הוא כתב? אלוהים מת. מדוע? כי ההיגיון שלו היה באמונת התבונה. והוא אמר כמו ההיגיון הזה באמונה, וכל ההיגיון בלי אמונה. ההיגיון באמונה, וכל ההיגיון בלי אמונה. תסתכלו כאן. אבל למה? כי אמונה היא מתנת אלוהים. אני לא אמשיך יותר מדי, אבל אני הולך להראות את זה כאן ועכשיו עבור האהובים שלנו שצופים בנו. כמה דברים מראים שההתעלות הזו לא קיימת מלבד תיאולוגיה או פילוסופיה. תראו, בואו נתחיל כאן עם הפאנל הזה על מקורות האמונה. האם אתם רוצים לדעת אם אמונתכם נכונה? תסתכלו אחורה על מקורה. בואו נלך למקורות האמונה. בואו נסתכל על זה. אנשים רבים היום יכולים לבוא לכאן ולומר, האמנתי שזה ככה. חשבתי שזה ככה, זהו, יש אמונה.
בבריאה שמקורה במלאכת הבריאה, ותראו את הנוסח המקראי אומר, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. ואז לעבודת הבריאה יש התחלה ויש לה סוף. כתוב שם בראשית. אז ההתחלה של עבודת הבריאה הזו יחסית, כי כל מה שנוגע לאדם הוא יחסי. זה לא ההתחלה המוחלטת שתראו בקרוב. אז במלאכת הבריאה, המילה להראות את הבסיס שלה בעברית, כי למקרא יש שני חלקים, בעברית, בברית הישנה, וביוונית בברית החדשה. אז תראו בברית הישנה את המילה ראשית לכל דבר, לאמונה, לכל מה שאתם ממציאים. כפי שאתם יכולים לראות שם למעלה, המילה היא ראשית. ראשית. כלומר, התחלה. כלומר, ההתחלה שיהיה לה סוף. ראשית היא המילה מגדירה זמן, מהירות. כל מה שיש למלאכת הבריאה. רוחב, גובה, אורך וזמן, זה ראשית. זה מודד רק פעם. ולמה זה לא סופי? למה זה לא מוחלט? כי זה מהאדם, והאדם הוא ישות זמנית, ולכן אמונה לא יכולה להתבסס בתפיסה האנושית. אז אמונה, אומרים בכתובים, היא מתנה מאלוהים. הכתובים אומרים לא ממעשים. אם זה בא בעקבות עבודות, המושל שלנו כאן כבר היה גן עדן. וראשי הערים הנוכחים כאן, פזוליני וראשי הערים אחרים שנמצאים כאן עם כל כך הרבה עבודות שהם כבר עשו, זה לא לפי העבודות. בהמשך נאמר, לא ממעשים ונתפאר איש. אחרת, מה שיקרה הוא, אם אתם עשירים, אתם נותנים כסף, אתם הולכים לגן עדן. אם אתם עניים, לאן תנחו? אין לכם כסף, נכון? אז זה לא לפי העבודות. אמונה היא מתנה מאלוהים. זה בחינם. לא מגיע לי. אבל יום אחד, זה היה פולוס. פולוס היה בדרך לדמשק ורדף את הקהילה. פולוס היה בחור רע. והיה לו את הדת שלו. הוא אמר, אני אהרוג. אבל בדרך לדמשק, הוא נתקל בהתגלות. ישוע הוא התגלות, לא אליל. הוא צריך להתגלות אליכם. אם הוא לא גילה לכם, הוא יכול להתגלות. הוא יכול להתגלות בפני כל אחד. מדוע? כי הוא אוהב את האדם. אז הוא מגלה את עצמו. אנשים ישנים הכל. ישוע מת על הצלב, הוא שפך דם, דם ביולוגי, לא? הדם הביולוגי נשאר על האדמה. הוא שפך את רוחו. אין גוף בלי דם. לכן הקהילה היא גוף המשיח. עם דמו של ישוע כשרוח הקודש נמצאת בה. מה תפקיד הדם בגוף? יש לנקות ולהזין. זה מה שרוח הקודש עושה. זו הסיבה שהקהילה צריכה להיות מחוברת למה שנבואי, למה שיש ברוח הקודש. החיים שלנו צריכים להיות תלויים בזה. טוב מאוד. בואו נמשיך הלאה. דיברתי על עבודת הבריאה. המשך לכל דבר במלאכת הבריאה יש סוף. זה היגיון. משהו שהוא קונקרטי. זו הבריאה וזה בסדר. האדם נמצא במידותיו שלו, הוא ממציא את אמונתו. לדוגמה, הוא אומר, האמונה שלי בכוסות האלה כאן. או שהוא אומר, האמונה שלי היא בפרח הזה. כאן. כל אדם בוחר במה שהוא רוצה, האדם חופשי ויש לו רצון חופשי. אבל תראו כאן. האם אתם יודעים מה המקורה של האמונה האמיתית? זה בא מגן עדן, הוא אומר, עבודת הגאולה היא מה שישוע בא מנצח לעשות, לגאול את האדם. אז האמונה הזו יש שם אחר. זה לא הראשית. מעברית זה ארכם מיוונית, אתה מתייחס ליחסי האדם עם אלוהים. ואז אתם הולכים לפסוק הראשון של בשורת יוחנן,
בראשית היה הדבר. הדבר היה קיים לפני הכל, הוא היה שם לפני הכל, אז האמונה הזאת צריכה לבוא משם. כולם מבינים? אז אתם יכולים לשאול, האם הפילוסופיה באה מאמונה זו? חלקם עשויים לחשוב, אני תיאולוג, אין בזה שום דבר רע. אז אני אגדיר מהו אלוהים. אלוהים הוא רוח בהווייתו, חוכמה, צדק, כוח, קדושה, אהבה, רחמים, חסד. אם מישהו יחזור בתשובה בגלל שאמרתי את זה כאן, בבקשה, תרימו את ידכם. אם הרמתם אותה, אתם יכולים להניח אותה. כי זה לא בסדר. רוח האדון צריכה לבוא על חייכם. והיא אכן באה, ובגלל זה הוא אומר, בניי, תנו לי את לבבכם. הוא לא רוצה שום דבר חוץ מזה. אנחנו לא צריכים כסף, אנחנו לא צריכים כלום. האחים שלי, האנשים האהובים שלי בברזיל, והעולם שמקשיבים לנו, האמונה חייבת לעשות שינוי לזמן הזה. היא חייבת לומר, לא. או שאתם הולכים על החוויה, זה בסדר. אם אתם מלמדים ואמרתם משהו, זה בסדר. אבל החוויה שלכם היא הצורך הגדול שלכם. עכשיו אני הולך לחזור על הנושא הזה כדי לסיים את המסר. הנביא ירמיהו, הוא ראה את מצב האנשים. באותה תקופה זו הייתה תקופת שלטונו של נבוכדנצר. היו הרבה רדיפות, הערים נהרסו, והוא אומר שהעם מושמד. הוא כותב, כל צעקה מחורניים, שוד ושבר גדול, נשברה מואב, השמיעו צעקה אל צוהר, כי מעלות לוחית בבכי יעלו, כי במורד חורניים צרי צעקת שבר שמעו. מואב נכנע, אתם חייבים לעזוב. ואז אומר הנביא, נוסו, מלטו נפשתכם, והיו כערוער במדבר. אחים שלי, הבאתי לפה ספר, אף אחד לא יוכל לקרוא את זה כאן. בסדר? ראשית זה בעברית, ואני גם מבין מעט מאוד. מעט מאוד עברית, אז זה התנ"ך, זה כתב הקודש, זה בעברית במקור, ולכן כאן יש תרגום לפורטוגזית. כאשר אתם פותחים כל ספר כתובים בפורטוגזית, תמצאו את המילה, במקום עץ דקל תמצאו תמריסק. עץ דקל נמצא שם למעלה, אז הצמח שפותח את העלים, זה גדל כלפי מעלה, אין לו הרבה ענפים, ועוד משהו, יש לזה סוד. אף אחד לא יודע למה עץ הדקל שורד במדבר, כי אין מים. אבל ככל שהוא יבש יותר, כך הוא גדל יותר. העלים שלו נפתחים, וכתוב צדיק. אין צדיק אלא המוצדקים. יפרח כדקל, הוא צומח כלפי מעלה. וככל שיש יותר שמש, שהיא צדקת אלוהים, הצדקתו בחייכם, שהוא סולח לכם ומברך אתכם. ככל שיש יותר שמש ממנו בחייכם, כך העלים נפתחים יותר לקראת הנצח. ויש לו דבר מעניין, הוא מייצר פירות, ופירות התמר הם שם במדבר. המטייל שמגיע בהליכות ארוכות, בעבר זה מה שהוא אכל. הוא היה נכנס מתחת לתמר, והיה מניח את הפירות שנפלו מהעץ, ונעשו מתוקים בגלל החום המקרין. גם כשהפרי היה על האדמה, אז המטיילים היו אוכלים את התמרים מהעצים, ויש אומרים שפרי עץ התמר יכול לאפשר לאדם ללכת עוד 3 ימים. 3 ימים. מה זה אומר? מוות ותחייה. התמר הוא סמל האדון ישוע וסמל חייו. החיים שלכם חומקים. העולם נמצא בקושי הזה. אנשים אומרים דבר אחד, מישהו אחר אומר דבר אחר, אבל כמו שכתוב, נוסו,
נוסו למדבר, זה הזמן שלכם עם האדון. אתם לא הולכים למדבר, וכפי שכותב יוחנן, מה יצאת למדבר לראות? קנה שהזדעזע ברוח? לא, באתם לכאן כדי לראות. תנועה דתית, לא באתם לכאן לראות אנשים לבושים יפה. כמובן שכולם לבושים כאן היטב, אבל בגלימות מלכותיות. באתם לשמוע את קולו האחד הצועק במדבר, קול קורא במדבר, הכינו דרך אדוני. יאמר החלש גיבור אני. שם טמון סוד של השביל הזה. כעת נקרא כמה טקסטים. אתם צריכים לעזוב, נכון? תרגישו בנוח כאן. האמונה צריכה להיות יותר משכנעת. זה לא משכנע אף אחד. צריך להיות פחות דיבור ויותר חוויות אישיות עם אלוהים. הזמן הזה הוא המפלט שלכם. שום דבר לא ישתנה. אתם לא תשתנו את העולם. אין מצב שתצליחו. והאדון ישוע מדבר על הקהילה שלו. וניתן לה להתלבש בד שפה זך וטהור. התגלות י"ט 8, כי הבד הצח הוא מעשי הצדק של הקדושים. זה לא שאתם צדיקים, אתם מוצדקים. פולס אומר לכן, לאחר שהוצדקתם באמונה, יש לנו שלום עם אלוהים באמצעות אדוננו ישוע המשיח. אנו מוצדקים באמונה. אנו מוצדקים באמונה. כשאתם קוראים את ספר ההתגלות, התגלות י"ז 4, ספר ההתגלות מלא בדמויות, יש כמה מוזרות. הוא מדבר על האישה, כשהוא מדבר על האישה, זו לא הכלה, זו לא האישה, אלא הקהילה הבוגדנית. אז בכל מאבק יש קהילה נאמנה, יש קהילה לא נאמנה. והאישה לבושה ארגמן ושנים מעוטרת זהב, ואבן יקרה ופתינים בידה, כוס זהב מלאה תועבות וטומאות זנותה. אבל תראו, זו האישה שאינה מוצאת חן בעיני אלוהים. תראו את התמונה שם למעלה. מה עם 10 הקרניים? בואו נסתכל על התמונה בפאנל. זה תיאור מסוגנן. זה לא טוב להראות דבר כזה, אחרי שאמרתי דברים טובים, נכון? להראות תמונה כזו. אבל אל תפחדו, לספר התגלות יש דמויות ודימויים כשהוא רוצה לדבר בתוקף על משהו. מה שאנחנו מבינים זה שאנחנו לא הולכים להישאר. אנחנו מבינים שהכל בסדר על גבי החיה, נכון? כי תראו כאן בקהילה, היא נקראת לחיות תחת ממשלת רוח הקודש, אבל היא יכולה לבחור משהו אחר. זה לא רק הקהילה, זה כל אחד. אישה הבוגדנית הזאת תשפט. היא כבר נשפטת, היא תשפט. היא על גבי חיה שיש לה 7 ראשים ו10 קרניים. כל אחד מהאינסטרומנטים הללו פירושו כוח. אז אנחנו, הקהילה, לא יכולים להתבסס על כוח אנושי. הכוח האנושי הכרחי, פוליטיקה הכרחית, כל מה שיש שם, הפילוסופיה, אבל הקהילה צריכה להתלבש בבגדים שונים מזה. שם היא מושכת תשומת לב, ומה עוד? יש לה כוס זהב ביד, אתם יכולים להתבונן, זה נבואי. מי שיביט לעברה יאמר, איזה דבר יפה, אך בנבואה המביט מלמעלה יאמר שהיא מלאה בזוהמה, שאישה לבושה יפה, אך יש לה כוס זהב מלאה תועבות ומזוהמת בזנותה, היא נקראת זונה גדולה, היא הקהילה הבוגדנית. אתם יודעים למה? כי היא הפסיקה לאהוב את ישוע ואהבה את כל הדברים האחרים שלא היו ישוע. חיה, במקום זה אתם יודעים, או מרכיבים ממנו, אבל זה לא מה שמעניין אותנו. עכשיו המסר הוא, נוסו, הצילו את חייכם, ולהיות כמו הערוער במדבר. ואני רוצה שהטקסטים הסופיים יקראו על ידי כולם. ואחרי כן שמעתי כקול רב של המון רב בשמיים אומרים, הללויה,
הישועה והכבוד והגבורה לאלוהינו. הפסוק הבא, נשמחה ונגילה וניתן לו כבוד, כי באה חתונת עשה ואשתו הכינה את עצמה. הקהילה תילקח, הקהילה לא הולכת להתכונן, היא צריכה להיות מוכנה. ובזה טמון התועלת הגדולה. אבל לבסוף אני מזמין את כולם לעמוד, ואני הולך להגיד כאן פסוק, משהו שצריך להיות החלטה אישית. לא בגלל שאתם מחליטים אם תצטרפו לקהילה שלנו, זה לא משהו כזה. ההחלטה שלכם צריכה להיות לברוח. תצאו מהבלגן שקורה בעולם. הבעיות והבלגן בעולם ימשיכו להתרחש, אבל תברחו, נוסו, הצילו את חייכם, ותהיו כמו ערוער במדבר. אתם תפיקו פירות למטיילים, אלה שחיים בדרך החיים עייפים, אבל ישוע אומר, בואו אליי כל העמלים והעמוסים, ואני אמצא לכם מנוחה, ותמצאו מנוח לנפשותיכם. יש ברכה מאלוהים למי שמאמין בישוע, הטבילה ברוח הקודש. אתם יכולים להתאבל ללא תלות בי, ייתכן שאתם ישנים הלילה ורוח הקודש עשויה לבקר אתכם. מחר בעבודה, אולי תרגישו משהו אחר, לב חם, שמחה קדושה, משהו שאתם לא מבינים. זה מגע האדון, אז אתם מבינים שהאדון הוא לא רוצה לדעת מי אתם, אם אתם יפים, אם אתם מכוערים או חטאתם או לא, ולדעת יש הרבה מזה. אתם צריכים להיות נחמדים ויפים ומסודרים, אבל לא. רוח הקודש היא יכולה לבקר אתכם ולגעת בלבכם. זה הזמן לעזוב ההילקחות. אלה שהבינו את זה, הבה נקרא יחד כאן באלרומים י' 8. כי מה היא אומרת? קרוב אליך הדבר, ובפיך ובלבבך, זהו דבר האמונה, אשר אנו מכריזים, כי אם בפיך תכריז, ישוע האדון, ובלבבך תאמין, כי האלוהים הקים אותו, מן המתים תיוושע. אמן. Amém.